המספר שלי. מי מתחילה? אני. אוקיי. 10. תעלי. 50. תרדי. אוקיי. 50. תעלי. 20. תרדי. 100. תרדי. אמרת תרדי? כן. 10. תרדי. אוקיי. 65. תעלי. 1. תעלי. 75. תעלי. 3. תעלי. 85. תעלי. 5. תודה. יש? אז את קונה לי? מה אני קונה לך? שכחתי. בובת האנימה. אבל אני רוצה להחליף את זה. את אמרת לי, לא? את לא לא, לא אמרת לי? אמרתי לך. את תקני בובת האנימה של... טוב, תכתבו לי בתגובות איזה בובת האנימה לקנות. ומה שיהיה תגידו לה, הכי... רק לא ניזוקו. מה שיהיה הכי הרבה אופציות, אם נגיד היה למשל דוסו קייזן, דמון סייר או מיי הירו אקדמי, אז אני אבחר, ונגיד אם מיי הירו אקדמי היה 5 והשאר פחות, אז אני אקח בו ממיי הירו אקדמי. תכתבו לי בתגובות. אל תגידו